אז חברים, הצלחתם להגיע למטרה של 4 לייקים ו2 סאבים חדשים, ובמקום 2 סאבים הגענו ל8 עוקבים, והגענו פה ל5 לייקים. בואו ניקח פה את המתנה ימית, ובגלל זה אני אעשה לכם פה חלק 2 כמו שהבטחתי לכם. בואו ניקח מכולם את הכסף שהם עשו. כפי שאתם רואים, הבאתי קצת רובקס. מה אני מבזבז על לווקה? איפה זה לווקה בכלל? באינדקס, וואו. לווקה, איפה זה לווקה? וואו, איפה זה? מה זה? what the fuck? יש פה ברינוטים לא אמיתיים נראה לי. זה לסיקרט, קומביניטיוני. איפה לווקה? סטורניטה? ככה נראה לי קוראים לזה. אני לא כל כך יודעת את השמות של הברינוטים. אם ראיתי את הלווקה ופספסתי אותה, תגידו לי רגע, כי אני לא יודע איפה זה הלווקה. אני לא יודע אם לבזבז רובקס או לא לבזבז על זה. בוא נראה לו. אוקיי, אז זה מעל מיפיק נראה לי. דרגון, כולל. היי, חבר'ה, מה זה? איפה זה? what the fuck? פה זה לא. אולי זה אוג'י? אולי זה סלסטיאם? כזה אולי? זה גם לא. איפה זה לווקה סטורניטה? כאילו לווקה סטורניטה. איפה זה? טוב, אני מניח שפשוט נקנה את זה. הנה, קח את הכסף שלי משחק. תודה. איפה הלווקה? ברה. נו, קח את הכסף. אוקיי, הוא לא רוצה, אני מניח, לקבל רובקס. כמה זה עולה? לא, זה כמה מדי, אני לא אקונה. גם אם היה לי, לא הייתי קונה. יש לנו 1.36 QA. נשדרג את זה, נשדרג גם כאן. נשדרג את המהירות קצת. וואו. המהירות פה, נשדרג אותה, ובום. זה פשוט יותר מדי קל. מה זה עושה? כפול 2 פיקקס. נו, בוא נקנה את זה. קח את הכסף. זהו, המשחק פשוט לקח לי. עכשיו יש לי כפול 2 בפיקקס, אני מניח. פה זה כולה לג'נדרי, אז זה לג'נדרי, זה לא כזה טוב. למה אני מתקשה פה? מה זה? אני לא אמור להתקשות, אני אמור לכתוב את זה מהר, לא? אני לא זוכר כל כך מפרק הקודם. הנה, הגענו שוב פעם לסיקרט. וואו, זה די קשה לכתוב את זה. נו כבר, אנחנו חייבים. בוא נראה מה יש פה עוד בשופ לרובקס. אבל אני לא רוצה לבזבז הרבה. בוא נראה מה יש פה. לווקה זה כזה. מה זה? לווקה זה נראה לי לג'נדרי. שו, זה אוג'ים פה. מה לקי בלוק סיקרט עושה פה? אין לי מושג. אני בינתיים אקח את זה רגע. פשוט אקח את זה. ואחצוב את זה. וואו, זה ממש קשה לנו. בואו נראה. אנחנו כבר ממש מתקרבים לסוף המשחק. פה נראה לי שזה יהיה החלק האחרון שבו אנחנו גומרים את המשחק הזה. ולחצוב כאן. לחצוב את כל זה. אנחנו ממש מתקרבים למה שאחרי האוג'י, שאין לי מושג איך קוראים לזה. תסתכלו. איפה האוג'י? לסלסטיון. לסלסטיון. בינתיים אני פשוט אוריד את האיש בננה הזה. נו כבר, הגענו לכאן. 590 מיליון, 700 מיליון, 1.2 ביליון, עוד 1.2 ביליון. וואו,
פשוט מטורף. בואו פשוט... אני רוצה גם את זה. וואו, זה מג'לת קשה. טוב חברים, אני פשוט אחזור אליכם כשסיימנו כאן. ועוד ממש שנייה אתם תראו אותי באזור השני. אז זה קשה. זה קשה זה, נו. ומעכשיו אתם תראו אותנו בצד השני. והנה חברים, הגענו לכאן, יש פה את זה. בום בום בום, לעזוב את כל אלה. לקחת. יש, הספקנו את שתיהם. יואו, זה 10 ביליון, אומייגאד. מאוד. אותו את 5 ביליון ניקח. יש לי כרגע 4, בואו נחכה למשהו ממש טוב. בואו נראה. פה זה דבר מגורים שהיה לי. נניח שטילים זה הכי טוב שיש פה. עוד 2 ואנחנו מגיעים שם לסוף. וואו. 5 מיליון בלי כלום. יואו. למה אנחנו יכולים להחזיק רק 4? אז אני אוריד רגע את כולם. לקחת את 10 ביליון. טוב, אני מניח ש5.9 בגללו הלך. 12 ביליון. יואו. אומייגאד. הופה. ויש, לקחנו את 12 ביליון. טוב, בואו פשוט נחזור עם זה. אני פשוט אעשה לזה, נראה לי שזה ייתן לי, אם זה ישגר אותי, זה אחד המעצבנים, ואכלנו פה סכם רציני, אז אני פשוט שם את זה בבייס שלי, אז יהיה טוב. קניתי. אומייגאד. איזה סכם. למה אני יכלתי לחזור את זה לבד? טוב, בואו פשוט נשים את החיות. 5 ביליון, 10 ביליון, 12 ביליון ו3 ביליון. שתבינו, זה בלי כלום כל אלה. בוא נשדרג אותו. בא לי שהוא ירוויח 1 טריליון. יואו, זה מרוויח 1 טריליון. אומייגאד, זה פשוט מטורף. נשדרג אחר כך אותו. צריך שכולם קודם כל ירוויחו 1 טריליון, ואז נשדרג אותו הכי הרבה. הופה, הנה 1 טריליון. זה נראה לי די קל שהוא יגיע ל1 טריליון. הנה, ועכשיו חכו שנייה חברים, תגידו שלום לאורפי אותו קליקר, הוא ילחץ בשבילי עד שיגמר לי כל ה-1QA הזה. בוא ניקח מהם כסף. אוקיי, יש לנו מלא לשדרג אותו. זה פשוט לוחץ בשבילי. יואו, זה 10 ביליון, לא 10 ביליון, זה 10 טריליון, זה 24 טריליון, אני לא מאמין, זה מטורף פשוט. נשדרג עוד טיפה. בוא נראה מה יש פה. נקנה את זה, זה כזה קל. בואו רגע נלך לכאן, ניקח מהם שוב פעם כסף. בואו רגע פשוט נעשה ריבה, לא, קודם כל נקנה את הדחפור. ולעשות ריברט. קל מדי. זה פשוט כזה פשוט לעשות ריברטים. אוקיי? כאילו. אני מניח שאני אקנה פה פשוט מלא. עד שזה ייתן, אופלה, זה נותן. עכשיו 500 כוח אני צריך פה. שכתוב לי פה ולא פה. אין לי שמץ מזה. טוב, אין לי שמץ מזה המוזר הזה. אני מכיר, זה לא משנה, חבר'ה, הכל בסדר, אל תייחסו על זה. זה כל מיני אנשים שאני מוסיף כי הם חופרים לי בקשת חברות. אתכם הצופים ברור שאני אאשר אם תשלחו לי. אם אתם רוצים, תסתכלו, השם שלי זה. הנה, תרשמו אותה, ואז ימצא לכם אותי. ואם תשלחו, אז אני אכתוב, כאילו אני אאשר אתכם, וזהו, ויזיל.
ואז יהיה לי אתכם בחברים, ולכם יהיה אותי בחברים. תראה, מלא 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 מלא. זה לא בעיה, פשוט לעשות אותו ריברט. ב100 QA? מה זה? פתחנו של 1SX. SX. וואו, זה כזה הרבה. בא לי לראות עם המישהו הזה ששלח לי. וואו, מה זה? פי הרבה עלינו. נראה לי. או שלא, רגע, בוא נבדוק את זה. לא נראה לי שהוא יותר ממנו. כי הוא הכי טוב שלו זה 2 טריליון שלנו. נראה לי אומייגאד, וואו. אבל הוא עדיין לא יותר טוב ממנו. כן, חברים, אנחנו יותר טובים ממנו. אבל הוא כופל אותנו. אומייגאד. בוא נראה את הקומה השנייה. אומייגאד. זה פשוט מטורף. סברוס, מה זה הדבר הזה? אומייגאד. חבר'ה, זה מטורף. בוא נראה מה יש פה, מה יש פה. איך אבל זה איך כולם אצלו הרוויחו? באפי, מה זה? בוא נלך, נשדרג מלא מפה. פשוט ניתן לאוטוקליקר לעשות לנו את זה. מה קרה? פתאום זה לא עושה לי כפול? כי זה היה כנראה כפול. טוב, לא נורא. וואו, תראו את הכוח שלנו, וואו, זה כזה חזק. מה, אני אקנה שוב פעם כפול? אני יכול לקנות? לא, אני בכלל לא יכול, כי מקודם בזבזנו את ה-19. טוב, לא נורא. מעניין אותי מה זה היה, כאילו, אם זה היה טוב. הנה, רואים, אנחנו את זה אפילו עוברים בדי שנייה. אוקיי, זה כבר קשה. אבל זה פחות קשה ממקודם, זה מה שבטוח. דברים די מאפנים. נכתוב את זה, לכתוב. וחברים, הגענו לכאן. יש פה 7.5 ביליון בלי כלום. זה די טוב. מה זה דחפור הזה? זה נראה לי דחפור שהוא קצת יותר טוב משלי. וואו, לחצוב את זה נראה לי. כן. טוב, אני נתראה גם שמה. חברים, אנחנו כבר באמצע הדרך. וואו, זה כזה קשה. כל אחד כזה לחצוב לוקח איזה 5 דקות. וכאילו, אני חוסך לכם את זה בעריכה. כאילו, אני חוסך לכם את זה כי אני עושה קאטים, אבל בסדר. ואני אעשה עוד פעם קאט. חברים, סוף סוף הגענו לכאן. מזדמן פה משהו? אני לא רואה כלום, כאילו. טוב, בואו נחכה פשוט. למה לא מזדמן פה כלום? הנה, מזדמן פה תרנגול. סתם לא, זה מה היה קודם.
אני מניח שעוד 9 דקות יזדמן פה, אז בואו אני נחכה טיפה. 3-4. תכף נחזור ממש תכף. וחברים, עוד בואו משתגע בורגור and for you. תקבל איבנטים. אם מישהו בא אני ישר רואה אותו, אז אני אקח. תקבל, נו, בורגור, תקבל. יש פה מישהו עם אקס שלא יכול לעבוד בכל רגע. נו בורגור, תקבל כבר. וואו, נראה די מפחיד. אבל נו, 17 ביליון, בטח עם האבן הזאת זה יקבל מלא. כי זה יביא מלא בלי כלום. ב10 שניות אם לא יהיה כלום, ואם זה לא יקבל ב10 שניות ואנשים לא יבואו, אז אני אחכה עד 5 שניות, ואם זה גם ב5 שניות לא מקבל, אז אני לוקח את זה. 10, אוקיי, אנשים לא באו, 9, 8, 7, 6. טוב, אני לוקח את זה פשוט. בורגור and for you שלנו. ניקח גם את זה על הדרך. דווקא פה הם מקבלים מוטציות. טוב, פשוט לחזור עם השלל שבידינו. נלך לפה. ואת זה פשוט אנחנו עכשיו לפה. ואנחנו עוד 2 משיגים בורגון and for you. לפה. סתם לכתוב את זה כי זה די מספק. ובום, השגנו בורגור and for you. שזה יותר טוב מכל מה שהתחיל אצלי בבייס. ובואו פשוט, יש לנו כזה הרבה כסף. אני נותן את כל הכסף הזה לבורגור הזה. בואו, נראה לי ירוויח כזה הרבה. זה יהיה בטח ממש מטורף. 600 מיליון זה מרוויח, וואו. זה שבור לגמרי. אני רוצה את זה 1 QA. בינתיים נשדרג את זה קצת עד לבל 20 ומשהו. זה מספיק טוב. עכשיו פשוט לתת את כל שאר הכסף אליו. כי הוא רק עד שהוא הרוויח טריליון ואז נשדרג את הדיימנד פשוט. הנה את הדיימנד. הנה וזהו, אין לנו כסף. 350 טריליון שזה גם ממש טוב. אוף, נו, זה לבל מקס, אני לא מאמין, זה 952 טריליון. טוב, בואו פשוט עם הכסף, מה יש פה ב-100 QA, בואו נלך רגע לאסוף ממנו כסף. זה פשוט ממש קל. אנחנו משיגים 100 QA בכזה קלות. שדרק פה מלא. וכאן חטבנו מהר, וגם את זה חטבנו. זה כזה קל. וואו, למה זה כזה קל? אנחנו חוטפים את זה כזה מהר. אוקיי, עכשיו אנחנו חוטפים את זה הרבה יותר מהר ממקודם. זה מה שכן, וזה די טוב. עכשיו לכתוב את זה, זה כזה קשה. ועכשיו אני רוצה להגיע לסוף של המשחק. אני יודע, זה עומד להיות ממש קשה, אבל אנחנו נצליח להגיע לסוף ולגמור את המשחק הזה. הסוף הוא בדיוק 3 אחרי זה. אנחנו עברנו את זה ועוד 1 אחרי, ועכשיו אנחנו גם נצליח. ומה שכן, עכשיו אנחנו חוטפים את זה די יותר מהר. אין ממש הבדל כאילו, אבל יש קצת הבדל.
בואו נכתוב, זה כזה קשה. איי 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 איי. נראה לי שזה אחד האחרון אולי, או שזה... כן, זה היה אחד האחרון. מה אתם ראיתם איך היא הלכה שם? הלך או הלכה? לא יודע, כי לא הספקנו כל כך לראות אותה. או אותו. מי שזה לא יהיה. טוב, פשוט בואו נמשיך לכתוב פה. הלוואי הייתי נשאר. בוא נראה כמה זה עולה לכתוב כזה. זה עולה כזה הרבה להגיע לשלב אחרי. אם היה לי די הרבה רובקס, אז הייתי יכול לקנות. זה כזה קשה, וואו. זה בקושי ושזז, זה לא חוצב את זה נראה לי. טוב חברים, אני אחזור אליכם שאני שם, ותכף נחזור. נראה לי שזה עוד 3 אחרונים. קח את זה. חבר'ה, וואו, זה כזה קשה. טוב, תכף נחזור. לא, בעצם לא. הנה, הגענו. בואו פשוט נחצוב ונגיע לאזור הזה. זה כזה קשה. טוב, אני אחזור עליכם שאני שם. חברים, אשכרה הצלחנו סוף סוף להגיע לכאן. ואם אנחנו נכתוב את זה שזה ייקח מלא זמן, אנחנו נגיע אשכרה לסוף. שזה יהיה פשוט מטורף. בוא נחכה רגע דקה. תסתכלו, תשמעו, כל אלה שתי אלה השתגרו באותו זמן. זה ישתגר קודם, ואז זה ישתגר, אז תחכי קודם כל פה, ואז נלך ישר לשם. לישון בהם. אוי, סליחה רגע, אני לא אצפה ביוטיוב. טוב חברים, אני אחזור לכם שזה יהיה על 10 שניות. טוב חברים, בסוף לא חזרתי לכם ככה, אבל יש פה את הסיקרט הזה, 40 ביליון. ישתגר גם שם, ישתגר מהר, בוא נלך לקחת. אומייגאד, וואו, איזה מטורף זה. וישתגר גם שם שכל רק שעה זה משתגר את דבר. אין לנו שום סיכוי להגיע לזה, אבל כאילו, סתם, לא ננסה. לא, ננסה. חברים, אני אתקן אתכם שאנחנו בסוף המשחק. ומעכשיו. חברים, הגענו לסוף המשחק. זה עולה כזה הרבה רובקס לזמן את זה, אבל מקודם זה יסתמן סתם ככה. חבל שאנחנו לא יכולים נחכה פה ביחד, כאילו, מורה. עד שיצא אחד קטן, כאילו, לא קטן, עד שיצא אחד, כאילו, לא 52 דקות, ממש לא.
לא יקרה 52 דקות. פשוט כאילו מקודם הזדמן סתם ככה מלא פעמים, הזדמן סתם ככה וזה היה מוזר. עכשיו לא מזדמן כלום, זה פסה. פריקינג כלום, למה לא מזדמן כלום? אין לי שמץ מה זה. זה ירח וגרם, כאילו ירח ושמש, מה זה החרא הזה? זה לסיקרט. והסיקרט, מה זה? זה מבין הטובים. לסיקרט זה מבין הגרועים. זה מבין הטובים, זה השלישי הכי טוב במשחק. כאילו, לא במשחק, מאלה. למה זה קשה כל כך? למה זה כל כך קשה? את אלה אני יכול לשים ממש קל, גם את אלה, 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 גם את זה, שזה יכול להזדמן, לא הרבה סיכויים, ואת זה מקודם היה את זה, אני לא מאמינה. בואו נבדוק מה הכי טוב פה באינדקס, מהאלה, הנה מאלה, כאילו מאלה, זה לא מאלה, צריך את זה וצריך מה עוד? איפה זה? וצריך נראה לי, איפה זה? מה? איפה זה? חבר'ה, what the fuck? איפה הדבר הזה? איפה הנייר הזה שמקודם יצא? זה משהו שצריך? וגם זה. אז זה ממש... אומייגאד. איזה משחק סתום. הם עשו את הסלסיון פגסוס יותר נדיר מהאיש נייר הזה. מה ההיגיון? וואו. חבר'ה, עוד שנייה הסרטון חצי שעה. אם בשתי דקות שנשארו לא יהיה פה, כי הוא לא יהיה זה לא ישתגע, אז זה די נחשב שסיימנו, כי כאילו תכלס זהו, הגענו לסוף פה. זה לקח די הרבה זמן, מה שכן. כאילו יש דקה, אין לי כוח עד חצי שעה, כי חצי שעה זה סרטון אחד המוגזמים. סרטונים של חצי שעה, זה רק, אני אעשה רק מ-15 עוקבים לפחות. בוא נחכה. למה לא מזדמן? מקודם שהיינו שם ולא ניסינו, לא הפסיק להזדמן. 1, 2, 3, 4, 5, כאילו קנו פה איזה 1000 פעם את זה. סטרוברי לפת יקר מדי. למה זה כזה קשה? יואו. זה כזה קשה להשיג את זה. עוד 10 שניות, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ואני מניח שלא ישתגע כלום. טוב, אז חברים, עוד שנייה ממש ייגמר הסרטון, בואו רק נחזור עם זה לבייס. הנה, אני כבר רואה את הבייס שם. וואי, זה כזה מספק לכתוב את זה. זה גם לכתוב סתם כי זה מספק. הנה, חצבנו את זה גם, וזהו, השגנו את הדברים. בואו נלך לשדרג אותם מהר. יואו, יש שם 3 כאלה, אין לי שם איך קוראים לזה, אבל זה הרבה.
אוקיי, שידרתי, אני מניח שמספיק. נשים את הסטיקרט, לשים את זה. עכשיו מה מרוויח פה הכי הרבה? אוקיי, אז פשוט לשדרג את שתיהם עד לטריליון. זה נשדרג ל10 טריליון, כי כאילו יש לנו מלא כסף, אז זה לא כזה אכפת לי. 37 טריליון, לא נורא. ולזה ניתן את כל 10 כי הוא לא יודע איך קוראים לזה, אבל זה מלא כסף. אומייגאד, זה עוד שנייה, זה 1 QA, 2.2 QA, level max, בואו נשדרג את זה עכשיו ל-level max. וזה גם level max, נשדרג את זה ל-level max אני מניח, גם level max. וואו, זה כזה קל לשדרג אותם ל-level max, זה לא מוזיז כל כך על המספר של הכסף. עכשיו בואו נשדרג רגע את כל הבסיס ל-level max. גם level max. וגם זה level max. זה גם תכף יהיה level max. גם את זה לשדרג level max. זה כזה קל. אוקיי, גם את זה סיימנו. אוקיי, את הקומה הזאת סיימנו. את זה אני לא צריך כבר. זה אני לא צריך, זה אני לא צריך. את זה אני גם לא צריך, גם את זה אני לא צריך. את זה ואת זה. ואת זה ואת זה ואת זה אני לא צריך. איפה זה למכור בריינרוטים? יש פה כזה? אני די מקווה שיש פה אחת כזה הנה, מכרו פה את הבריינרוטים. הופה, הנה, זה פשוט מכר את הכל. יופי, עכשיו חברים, זה היה הסרטון להיום. סיימנו את המשחק ב32 דקות. ויאללה, אפילו שאמרתי שרק ב15 עוקבים, זה יצא 32 דקות. וסיימנו את המשחק, ויאללה, ביי.